עד תחילת העשור הזה מספר האברכים, כלומר הגברים החרדים הלומדים בישיבות, עלה כל הזמן באופן רצוף. ומאז חל שינוי, העלייה נעצרה, אפילו נרשמה ירידה קלה. שיעור תלמידי הישיבות מקרב הגברים החרדים ירד בכ10%. מה בעצם קורה כאן? שחר אילן, סמנכ"ל עמותת חידוש שלום, אתה האיש הכי בקיא בנושא, אפשר להגיד, בישראל. מה בעצם קורה? הרי זה לא שכולם חוזרים ויוצאים בשאלה, זה איזשהו תהליך חברתי בתוך הקהילה החרדית, נכון? אנחנו, זה תהליך שקורה בתוך החברה החרדית, שאחד הביטויים שלו הוא שנהיה הרבה יותר לגיטימי לעבוד. ויחד עם זאת, בל נשלה את עצמנו. המדינה משקיעה מאמצים גדולים, לחצים גדולים, כדי להוציא גברים חרדים לשירות צבאי, לשירות אזרחי, לאקדמיה, לעבודה. משקיעה סכומים מאוד גדולים ובצדק. ויש תוצאות, אבל זה לא שעם השינוי הנורמטיבי, זה לא שאם יופסק הלחץ, יופסק המאמץ, התהליך יימשך ויימשך מעצמו. יתרה מזאת, אנחנו רואים שבשנה האחרונה חל שינוי לרעה. מספר תלמידי הישיבות ב-2015 גדל ב-5%. אפשר לקשר את זה לעובדה שתקציב הישיבות ב-2015 גדל בקרוב ל-100%. זאת אומרת, אתה אומר, זה תהליך שהממשלה משפיעה עליו ומדיניותה, וזה לא איזשהו משהו וולונטרי של החרדים, למרות שאני לא בטוח ש... עוד פעם, מי אני שאתווכח איתך, ועדיין אתה רואה שיש שינוי חברתי, אתה רואה שהם לא רוצים לחיות בעוני, אתה רואה שהם משתוקקים. ועדיין, אתה צודק לגמרי, ועדיין יש מחירים ליציאה, עדיין עזיבת הכולל נחשבת לצד שיש לו בצידו סנקציות חברתיות, המעמד החברתי נפגע, מן העבר השני זה נכון, נוצר מעמד בינוני, אנשים לא מוכנים לחיות בכזה עוני, ויש עוד היבט, והוא יותר קשה לקנות דירות, הדבר הזה יוצר צורך לעבוד בשביל לשלם שכירות או משכנתה, וכמובן, יש את הסמארטפונים, ואנשים, ויש מחשבים, ואנשים רואים שיש עולם בחוץ, ואחרי כל זה, אתה צריך להסביר למה עזבת את הכולל, כי עדיין, מבחינת הציבור החרדי, אדם שמפסיק להיות אברך, הוא משתמט. ואם אין מקומות לימוד בכוללים, כמו שהיה לפני שנתיים, אז יותר קל לעזוב את הכולל. אם עכשיו יתד נאמן, הביטאון של דגל התורה, מלא במודעות דרושים אברכים, אז זה יוצר תהליך שלילי. דרושים אברכים? כן. מה זאת אומרת, יש ישיבות ריקות? פותחים ישיבה חדשה, כי יש ים של כסף. הרי תקציב הישיבות גדל מ-500 מיליון למיליארד כשהמפלגות החרדיות חזרו לממשלה. זה אומר שיש כסף, אפשר להקים ישיבות חדשות. ישיבות חדשות צריכות לגייס אברכים. או לחילופין, אפשר להגדיל ישיבות קיימות. אני אומר לך, פרסמנו לפני כמה חודשים, חידוש פרסמה גלויה בפייסבוק, עם מודעות דרושים של אברכים שלקחנו מיום אחד ויתד נאמן, נדמה לי שיש שם 8 מודעות. זאת אומרת, שהיה לדרך גם אמרנו, ואני מבין מדבריך, שהתקציב שהמדינה משקיעה בישיבות השנתי, יש לו השלכה ישירה על כמה אברכים חרדים יהיו בישראל. זה לא רק הוא. גם התקציב של כתבת הבטחת ההכנסה הבלתי חוקית לאברכים שהמדינה מחדש את השנה, וזה הולך ככה, הם מחדשים את הקצבה, אנחנו עותרים לבגץ, בגץ פוסל, ועד מחדשים אותה, זה מין סטטוס קוו כזה, וגם ההחלטה לבטל את הקשר בין מעונות היום לעבודה של גברים, מוסיפה כסף לאברכים, כלומר, הממשלה הזאת משפרת אברכים מכל כיוון, ובכך היא הורה לעצמה ברגל, ומחבלת במעמד של מאות מיליוני שקלים, שהיא עצמה מזרימה דרך משרד הכלכלה, כדי להוציא אברכים לעבודה. אז אני, תשמע, אני מתלבט איך לצאת מהשיחה איתך, אופטימי או פסימי? אני עדיין סבור שזה סיפור חיובי, ואני מוכרח לומר לך שאפילו יש את התחושה שלאיש שעוסק בדת ומדינה, היא לא כזאת רגילה שיש שכר לעמלנו. צודק, שחר אילן, עמותת חידוש, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה.